רבותיי, עומד אופנוע באמצע הרחוב, אתמול זה היה, בואי נה, שמו אופנוע ברחוב, על האופנוע מטען, אנשים לא נורמליים, יכולים להרוג חפים מפשע, הם רוצים להרוג מישהו, מטען, לא מבוקר, לא כלום, בין המסכן, בן אדם נסע עם אוטו שלו, מזל שהוא קצת התרחק, התפרק לו כל אוטו מהפיצוץ וכל האופנוע בוער, תגיד, בואי נה, איזה בני אדם יש בעולם הזה. ואני בטוח, אני חותם לכם שהוא בטוח בתוך ליבו שהוא עשה את שי הצדק, הוא חייב להוריד אותו. מי יתיר למישהו בעולם הזה לקחת חיים של אדם? מי יתיר למישהו בעולם הזה להקות בן אדם? מי יתיר למישהו בעולם הזה לפגוע בבן אדם? אני שואל. נוח לו לאדם שיפיל עצמו, אמר רבי שמעון בר יוחאי. נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש ואל ילבין פני חברו ברבים. יש כבשן אש ויש לך אופציה לבזות חבר שלך, קפוץ לאש יותר טוב. כל מלבין פני חברו ברבים, שופך דמים. זה נקרא שופך דמים. אומר הרמב״ם, למה שופך דמים? אומר הרמב״ם, כשהאדם מתבייש, שימו לב, הוא נהיה לבן. למה? כל הדם שלו נשפך. נשפך לו הדם. שפכת לו את הדם. וזה רוצח. כל הביט בחברו רבים, אני לא חייק לעולם הבא. איפה למדנו את זה? מיהודה. איפה ראינו את זה אצל יהודה? אתם יודעים מה קרה אצל יהודה, אה? חושבים, אנחנו מדברים על יהודה לשבטים. תראו על מי מדברים, על איזה אנשים, על איזה איכות, על איזה עוצמה של בני אדם, על איזה יושר, על איזה תביעה עצמית. עשה איתי טעות. טעות. אתה כולך טעות. אתה רואים אותך, רואים טעות מהלכת. רבותיי, בן אדם חי בעולם הזה בלי תורה, זה בן אדם טעות. אתה כולך חתיכת טעות. אתה לא על הקרקע בכלל. אתה לא מחובר למרכז הבקרה של הבורא יתברך שברא אותך. אתה מדבר איתי על טעויות? איזה עיוות זה לראות אדם כזה מעוות וחושב שהוא... הוא בא עוד לשאול רב, יעני, הוא בטוח בצדקת דרכו, מה זאת אומרת? אני צריך להוריד את אחי. הוא ציפה שאני אתן לו הכשר, ויגיד לו, בטח, מה זה... רק צריך לדון איך תהרוג אותו, סקילה, שריפה, הרג או חנק, נדון בזה, אולי תיצוק אותו באיזה עמוד, לא יודע, סביבון מעופרת יצוקה. מה ציפית שאני אענה לך טמבל? אבל הוא חושב שהוא חכמולוג, הוא ראש הכנופיה, הוא ראש המאפיה. ראש המאפיה, יש לך ראש של מאפיה. אתה כולך חתיכת בייגלה, אני לא יודע מה אתה, משוגע לגמרי. רבותיי, אנשים רואים בעולם הזה אנשים חזה מתוח ועם גאווה ועם ציר הידראולי, אתה מדבר איתו, הוא עושה ככה. אז דיברת אליי? כן, דיברתי אליך. מי אתה? אל תדברו ככה לאנשים, כי הם יכולים להרוג אתכם, אנשים מטורפים היום. הכן יראת אלוהים במקום הזה והרגוני. אבל מי אתה? רבותיי, שנייה אחת. לא חיידק שיש לו איזה חיות. נגיף. שזה אומר שזה ויראלי. נראה לי זה אין לו חיים בכלל, זה סתם נסע, נכנס לך בגוף. בר מינן, לא לכם, לסוני ישראל. מה עשתה הקורונה? רבותיי, זה משהו כלום. אוויר, וירוס זה אוויר, זה כלום. אין לי מי לכם בכלל. אין אנטיביוטיקה, אין לי מי לדבר בכלל. הוא מפרק את זה בן אדם לחתיכות. מי אתה שאתה עומד ואומר אני? לא הבנתי. ברור עולם בשנייה אחת מעלים אותך. בשנייה, הבן אדם איננו. בשנייה אתה שומע בן אדם לא מדבר, לא זז. בר מינן קיבל אירוע מוחי, חצי גוף, גוף שלם, לא זז. מה אתה עכשיו עומד פה ואני ואני? מי אתה? ספר לי, אני רוצה לדעת. לא, לא בקטע רע, בקטע טוב, ספר לי, מי אתה? אתה בן על מוות? אתה לא יכול לקרוא לך כלום? מי אתה? איך אתה יכול לקחת חיים של מישהו אחר? איך אתה יכול לפגוע במישהו אחר? לפגוע בפרנסה של מישהו אחר? הביא לו עקיצה, כבוד הרב. עקיצה? אתה יודע מה זה עקיצה? רבותיי, כל היורד לאומנות חברו, איי, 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 חז"ל אומרים, לא עשה לרעהו רעה וחרפה לא נשא על קרובו, ואת אשת רעהו לא טימא. מה זה את אשת רעהו לא טימא? לא ירד לאומנות חברו. קוראים לזה אשת רעהו לא טימא. מה? את מה מדמים למה? אחד טימא את אשת רעהו, בעל אשת איש. הוא ירד לאומנות חברו. מה זה מה, ירד לאומנות חברו? בא לבעל הבית, אומר לו, תפטר אותו, אני אכנס במקומו. אחד כזה, רבותיי, עליו נאמרתי, מה את אשת רעהו? למה אתה עושה את זה? למה אתה אכזר? למה אתה חסר אמונה? אם השם יש לו רוצה לתת לך פרנסה, חסרי לו דרכים להביא לך אותה? אם הקדוש ברוך הוא רוצה לך פרנסה, אתה צריך לעקוץ אנשים, לשקר, לגנוב ולגזול, לחמוס? למה עשית את זה? תשמעו על יושר של יהודה. לפני שאנחנו מגיעים לוויכוח של יהודה עם יוסף. ליהודה היה שלושה בנים. היה לו את ער, והיה את עונן,
שתיהם עשו מעשים שלא יעשו, השם ימית את שניהם. והיו נשיאים לתמר, אחד היה נשוי, עשה מעשים לא שלא צריך, השני ייבם, עשה מעשים שלא צריך, והשלישי שלה. אמר לו יהודה, אמר לה לתמר קלתו, תשמעי, הוא צריך לייבם אותך, אבל שבי אלמנה בית אביך עד יגדל שילת בני, כי אמר פן ימות כאחיו. מכאן למדה הגמרא שאישה ששניים, יש מחלוקת בגמרים, זה שניים או שלושה, אישה קטלנית. יש אישה בהלכה שעשו את חתן איתה, אישה קטלנית. אישה שהייתה נשואה לשלושה גברים, ומתו, עשו את חתן איתה. זו אישה שכל שתחתן איתה, היא אחראית לקחת אותו לעולם שכולו טוב. יהודה ראה ככה, אמר לה לכי. הוא לא התכונן בכלל לתת את הבן שלו. הוא רק חצה לדחות אותה בקש, בגיל הדחית איתה, מה שנקרא. היא הלכה הביתה. והיא שמעה שיהודה עולה לגוז צונו עם רעהו האדולמי, עולה למעלה. היא עשה את עצמה כאילו היא פרוצה, וישתה ופלאה בפתח עיניים, והוא יבוא עליה והכל יסתדר. למה? אומר המערשה. אנשים חושבים, קוראים את הפרשה. והנה תראה את השבטי, מחפשים יצעניות, והנה כתוב, לא כתוב. כתוב מלא דברים, השאלה היא מה הבעל כמוך יודע לקרוא מה שכתוב. אנשים אומרים, כתוב! בדר כתוב! אמרתי לכם, פעם מישהו בא אליי, אבל, גם עוד משוגע. כבוד הרב! כתוב או לא כתוב? כתוב מלא דברים. אז אני אוכל לך, כתוב ותראה מה שאני אומר. אמרתי לו, מה, כתוב, איש באמונתו יחיה. אז כל אחד עם האמונה שלו. טוב, בואי נחזק אותה. אבל לפני שאני עונה לך, אולי תענה לי על שאלה אחרת, שמאוד קשה לי הרבה זמן. הוא היה מבסוט, הוא, הרב כבר שואל אותו. הוא הגיע למדרגה כבר של תנה. אמרתי לו, תגיד לי, יש לי קושייה, כתוב בפסוק שובר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשברה. איך יכול להיות? אבל איפה אני יודע? שאלה קשה, שובר כל עצמותיו. אם הוא שובר לו את העצמות, אז אחת מהן לא נשברה. שאלה קשה. אמרתי לו, אתה טמבל. למה? אמרתי לו, לא כתוב שובר, כתוב שומר כל עצמותיו, אחת מהן לא נשברה. אמר לי, אז מה אתה צוחק עליה? אמרתי לו, אתה צוחק על עצמך. אתה אומר לו, כתוב איש באמונתו יחיה. אין פסוק כזה, כתוב צדיק באמונתו יחיה. לא. ככה כתוב? לא יודע, פתחת פעם בחיים שלך ספר? לא, ככה אמרו לי. טוב שאתה לא קונה אוטו אם ככה אמרו לי, ודירה אם ככה אמרו לי, מתחתן עם מישהו שככה אמרו לך. ותגיד לי, אנשים מגיעים לתורה פתאום ככה אמרו לי, אתה נהיית אהבל? כשהוא מגיע לתורה פתאום הוא נהיה את כזה תמים, אמרו לי. מה, פתחת פעם את הפסוק לראות אותו בפנים? מה אתה מקשקש לי בשכל? מה חזל אומרים? אומר המערשה, בזמנו של יהודה, בזמן השבטים הקדושים, גם החם היה עושה ייבום. אמרה תמר, לא רוצה שיאבם אותי הבן שלו, שיאבם אותי בעצמו. ומאיפה זה כל זה בא? מי יצא מכאן? מי יצא מפה, אתם יודעים? מתמר ויהודה, מי יצא? פרץ וזרח, שמהם יצא מלך המשיח. אומרים חזל, יעקב היה עסוק בשקו ותעניתו. יעקב עסוק בשקו ותעניתו, על מה בוכה על יוסף. ראובן בשקו ותעניתו, שבלבל את שויי אביו. והקדוש ברוך הוא במה עסוק? בלהוציא את המשיח מיהודה ותמר. שמעתם? אז הוא נפגש איתה, הוא היה איתה, השם סיבב את זה בדרך כזאת, והיא אמרה לו, תשמע, מה אני אתן לך? אמרה לו, גדי עזים. גדי עזים, אם תיתן הרבון עד שולחיך. אז הוא נתן לה את המתה והחותמת והפטילים. חזק וברוך. הוא הולך הביתה, הכל בסדר, הוא אומר לה, רעהו, לך תביא לה את החותמת ואת הגדי עזים. הוא הולך מחפש, הוא שואל את האנשים שם, היה כדי שהיא בעיניים על הדרך. איפה זאת הפרוצה הזאת שהייתה פה? פרוצה? זאת אומרת, השתגעת בעיר שלנו פרוצות? יש פה משמר הצניעות, תגיד, אתה סתו? אין פה דבר כזה, לא היה דבר כזה. לא הייתה בזה, לא היה בחיים דבר כזה. חוזר ליהודה, תראה, אני שלחתי ואתה לא מצאתה, לך תקח לפן, יהיה לבוז. בוז, בוז, אין אף אחד. והיא כמשלוש חודשים. ויוגד ליהודה לאמור, זנתה תמר כלתך, וגם הנה הרע לזנונים. ויאמר יהודה, הוציאו ותשרף. בואו תחשבו איתי ביחד על הסיטואציה. בואו ניכנס לתקופה ולמציאות. מפחיד. מה קרה? אומרים יהודה, שמה? הקלה שלך יושבת, היא צריכה ייבום, והיא זינתה, והיא בת ביתו של שם. בת ביתו של שם, כהן. בת כהן כי תחל לזנות את אביה, היא מחללת בה, שתשרף. דינה בשרפה. הוציאו ותשרף. מה זה? איך היא עושה דבר כזה? היא מוצאת. חזל דרושים מוצאת, הציתו את האש כבר. והיא שלחה אל חמיה למור. לאיש אשר אלה לא, אנוכי הרה. הקרנה למי החותמת והפטילים והמתה האלה.
הוא פתאום רואה את הציוד שלו. רגע, מי היה איתה? אני. ואני דן אותה לשריפה? היא צודקת. מה אומרים חזל הקרן נא? אין נא אלא לשון בקשה. אמרה לו, אני לא אגלה את השם שלך. אני אצרף עם שני הידים שבמאי, אבל אני לא אלבין את פניך. אני לא אגיד לכולם זה אתה, זה חתיכת פדיחה. אבל בבקשה ממך, הקרנה, אין נאי לשון בקשה. בבקשה ממך, תציל אותי ואת שני בניי שבמאי, ואל תגרום לנו למות, בגלל שלא תודה. ויאמר יהודה צדקה ממני. רבותיי, אתם יודעים איזה כוח זה? הרב פסק הלכה שהאישה הזאת חייבת מיתה. למחרת הרב מודה שזה הוא בעצמו היה עם האישה. כל העיתונים, זה היה היום. וויינט, שמיינט, קיינט, ביינט, אפילו בנט, לא יודע מה היו מביאים. כל העולם היית רואה מודעות, הרב הזה פסק וזהו עצמו הדתיים האלה. אתם יודעים מה יהודה עשה? אמר צדקה ממני. חבר'ה, טעיתי? עכשיו אני שואל אתכם שאלה, מה יכול להתגלגל לאדם עכשיו בתוך הבטן בזמן כזה? בואי נראה, איך אני יודע? אתה יודע איזה חילול השם יהיה? טוב שתשרף על קידוש השם. מה יש? אתם יודעים אבל מה האמת? שתשרף על קידוש מי? לא קידוש השם. יהודה ידע שזה רגע מבחן. אני פה צריך להיות גיבור. ועל זה כתוב אצל יהודה, יהודה אתה יודוך אחיך. אתה הודית ולא התביישת להודות. תרגום אנגלוס, יהודה אתה יודוך, את הודית ולא בעיתת, אתה הודית ולא פחדת להודות. איזה כוח. וחזל אומרים, צדקה ממני, מה זה ממני? הוא אמר צדקה, ומהשמיים ראו שהוא הודה, וכולם עכשיו ידברו, יצא בת קול מהשמיים ואמרה, ממני, אמר הקדוש ברוך הוא, כל זה היה ממני, אני עשיתי את זה, כי רציתי שיוולד המשיח. ולמה בדרך כזאת עקומה? שתי פירושים. אחד, בגלל שיהודה עשה מעשה שלא צריך לעשות. איזה מעשה? הוא עשה דרך לא יפה לבשר לאבא שלו איך הבן שלו מת, כביכול שיוסף מת. מה הוא עשה? טבל את הכותונת בדם. ככה עושים לאבא זקן? אתה כל הזמן פה צועק ועזב את אביו ומת. תגיד לי, איך אתה עושה כזה דבר לאבא שלך? לוקח כותונת של הבן הכי אהוב שלו, שולח לו הקרנה. הקרנה? הקרנה למי החותמת בפתילים האלה? בהקר ביסר, בהקר ביסרו. מה אתה עשית? קבל חזרה. זה פירוש אחד. פירוש שני, אומרים חז"ל, בשביל להוציא את המשיח, יש הרבה קטרוגים. היצר לא ייתן. השטן מעכב. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את זה בדרך כזאת שהשטן דווקא ידחוף את זה לכיוון יצר הרע שהוא כביכול ילך אצלה. למשל, למה הדבר דומה? בן אדם יצא מהבית, אז הוא רוצה להחביא את כל הכסף, לא יודע איפה. בארון יחפשו, במקרר יחפשו, איפה לא יחפשו, אז הוא שם את זה בתוך הזבל. בפח של הזבל, שם על זה את כל הזבל, שם בטוח לא יחפשו. שהקדוש ברוך הוא רצה למשיח, עשה את זה בדרך כזאת, שכביכול איפה זה נמצא, במקום שהוא לא נקי. ממני יצאו כיבושין. עכשיו אתם מבינים, רבותיי, על איזה עוצמות אנחנו מדברים כאן, על איזה כוח, על איזה... אפשר לקרוא להם בני אדם בכלל? כאן אנחנו צריכים לקנא בהם. אנשים מקנים בבתים יפים, במכוניות פאר, אני יודע, ביחטות, בשחטות, בחרטות. בוא נראה, קנה באנשים כאלה קינת סופרים. בוא נראה, תראה איזה עוצמות. איזה כוח שליטה אמיתי על ההגה העצמי שלי. לשלוט! אני! יש לי כוח לשלוט, יש לי כוח לנצח. אני לא מוותר, אני מוכן להודות, וגם אם אתבזה 700 פעם, אבל תדע לך אח שלי, להתבזות בעולם הזה לקטן ליד העולם הבא. הגמרא במסכת קידושין, סוף מסכת קידושין מספרת. רב עמרם חסידה. אתם יודעים מה זה בגמרא שכתוב חסידה? בגמרא אין אינפלציה בתוארים. אם קוראים למישהו חסיד, יעני זה בן אדם קודש קודשים. רב עמרם חסידה היה קדוש עליון. אנו שבויתה, הגיעו שבויות לעיר, גויות, יפהפיות ביותר. איפה ישימו אותם? אנשים חיים קשה איתם בעבירה. אמרו רב עמרם חסידה כזה קדוש, שם זה המקום הכי בטוח. היה לו בבית בית, והיה לו קומה שנייה על יד גג כזאת, שמו אותם אצלו, והוזיזו את הסולם, שאת הסולם הזה בשביל לקחת אותו צריך 4 אנשים. ככה, 4 אנשים, אז מי יגיד לחבר שלו, בוא, נעלה למעלה, אין מצב, אז הכל בסדר. רבותיי, רב עמרם חסידה יושב בבית, הוא יודע שהשבויות למעלה, והוא לומד תורה. הוא עבר, ופתאום נפל נהור עד אחד מניו. הוא קלט איזה הבזק של יופי של אחת מהם. נכנס בו יצר הרע כמו להבה. אתם יודעים מה הוא עשה? סולם שמרימים אותו 4, הרים אותו לבד.
אותו ובא לעלות למעלה לחתו איתם. הוא עלה במדרגות בסולם והתחיל לצעוק. עכשיו כל התלמידים שלו גרים בשכונה שלו, תראו לעצמכם, יש שכונה של הרב אמרם חסידה, אני כמו שהם שקהילות אדמור מבלז וכל השכונה שלו. תראו לעצמכם, האדמור עולה בסולם וצועק נורה בימרם, נורה בימרם, אש בבית של אמרם. הבית של הרב נשרף, כל התלמידים מגיעים, מה הם קולטים? הרב שלהם במדרגות ללכת לשבויות, איזה פדיחות. מה הוא עשה? הוא ראה שצרם שתלת עליו, הוא לא מסוגל, ביזה את עצמו בביזיון הרב היום בשביל לעצור את זה. ואצלהם שם כתוב שהיצר הרע שלהם זה לא יצר הרע שלנו. מרשה מסביר, אני אסיים את הסיפור אז אני אסביר לכם מה אומר המרשה. אז הם אמרו לו, רבנו ביישת אותנו, ביישת אותנו, איזה פדיחות, הרב שלנו, מה? הרב שלנו הולך לשבויות. אמר להם, מוטב שיתבייש מכם בעולם הזה ולא יתבייש מכם ולא תתביישו בי לעולם הבא. באותו רגע אומרת הגמרא, נפק מיני קיצוצית דנורה, יצא ממנו חתכת אש, חתכת אש מרב אמרם חסידה, ואמר לו רב אמרם חסידה ליצר הרע, חזה, תראה, אנא מביסרה, אני בשר ואן תנורה, אתה אש, אנא עדיף נמינה, בכל זאת ניצחתי אותך. אומר המרשה, דע לך, אנחנו בני אדם הפשוטים, אין לנו יצר רע, אין לנו מושג של יצר רע שהוא מלאך. אנחנו, היצרים שלנו הם פנימיים, שהם חלק מהגוף שלנו, במראה, מסודר, יצא בתוך הגוף. אצלם זה היה מלאך ממש, ובשביל זה גם הוא יצא. המלחמה שלהם זה הייתה מלחמה אחרת לגמרי שלנו. ורב אמרם חסידה הצליח לגבור ולבייש את עצמו. אתבייש! עדיף להתבייש פה. רבותיי, אתם יודעים איזה בושות זה שם למעלה בשמיים? רמב"ן, רבנו משה בר נחמן, יש רמב"ם, רבנו משה בר מימון, שתי ראשונים ענקיים, ויש את הרמב"ן, רבנו משה בר נחמן, שהיה מקובל גדול ועצום, עצום, אי אפשר לתאר. הרמב"ן, יש לו ספר שנקרא שער הגמול. שער הגמול זה ספר שמסביר לך מה זה הגמול, מה קורה בעולם הבא, מה קורה בגן עדן, ומה קורה בעיר השעשועים, שם בדיסנילנד. גלגל ענק, רכבת שדים, רכבת ערים, יש שם כל מיני. כל אחד יכול לשים את הסימון באיזה מתקן שהוא אוהב. מלא מתקנים. אוקיי. הרמב"ן אומר שמה, תדע לך, הגיהנום הכי גדול בעולם הבא זה לא הגיהנום. אומר הגיהנום הכי גדול זה הבושה של האדם שעומד מול מי שאמר והיה העולם. אומר רבנו הארי, כשאדם נפטר, מעמידים אותו, תקשיבו טוב, תראו איזה פחד, תחשבו על זה, מעמידים אותו מול כל האנשים שהיו, מבריאת העולם, מהאדם הראשון עד היום. אדם הראשון, חווה, שת, הבל, מתושלח, נוח, מי שאתה רוצה, משה רבנו, השבטים הקדושים, האבות הקדושים, כולם, דוד המלך, מי שאתה מדמיין, אמוראים, תנאים, אמוראים, סבוראים, גאונים, ראשונים, אחרונים, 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 כולם, כל מי שנפטר עומד ורואה אותך. ממרים שם סרט של כל החיים של האדם, וכולם רואים מה עשית בחדרים ובחדרי חדרים. אין צנזורה. מה קורה לאדם? איזה בושות. מוטב שתתבייש בעולם הזה ולא תתבייש בעולם הבא. מוטב להתבייש כאן בעולם הזה, אחים, ולא בעולם הבא. אמר רווח הכהן ברדלל, פרשת השבוע שלנו, שם כתוב שכשיוסף מתגלה לאחים שלו, הוא אומר, הוציאו כל איש מעליי. מוציאים את כולם ורק האחים איתו, והוא בז, הוא אומר להם, אני יוסף אחיכם אשר מחרתם אותי מצרימה, העוד אבי חי, ויראו אחיו ולא יכלו לענות אותו כי נבעלו מפניו. מה הוא הוכיח אותם? לכאורה כלום. הוא אמר להם, תתביישו לכם, תגזרו את הזקן ואת הפאות תגזרו, תוציאו, תזרקו את הכובע שלכם, את הכיפה תזרקו, אתם דתיים אתם? איך עשיתם ככה לאח שלכם? הנה זה אני. נלחמתם בחלומות, נלחמתם בבורא, הנה, בבקשה, לא השתחוויתם לי, כמו החלומות שלי. וואלה, כל מה שאמרתי, הנה, הנה, קרה, או לא קרה, קרה. תתביישו! הוא עשה את זה או לא עשה את זה? חס ושלום, בחיים הוא לא ביזה אותם. הוא היה מוכן למות ולא לבזות את אחיו שכן הם עצמם ביזו אותו. אז מה הוא כן אמר להם? אני יוסף, העוד אבי חי, איפה יש פה תוכחה? לא יכלו לעמוד בתוכחתו, איזה תוכחה הייתה פה?
כולכם יודעים את ההסבר, שהרי כששאל יוסף, אני יוסף, העוד אבי חי, מה אתה שואל העוד אבי חי? הרי האחים שלך חזרו מהבית, כשהם חזרו מהבית בפעם האחרונה, כבר שאלת אותם אם הוא חי. ועכשיו הם לא הלכו עוד פעם הביתה, כי הם הלכו, היה את הגביע של בנימין, קלטו את זה והם חזרו. אז הם עוד לא עוד פעם בבית. מה אתה שואל עוד פעם עוד אבי חי? היינו בבית עוד, מה אתה שואל? שמעת שהוא חי. אלא עוד אבי חי, תגידו לי, אני כל הזמן שומע ממכם. ועזב את אביו ומת, וקראו אסון. הורדנו את סבתו של אביך, אביך אבינו ביגון ש... תגיד לי. תגידו לי, רדידיי, אתם כל כך דואגים לאבא. אני יוסף, העוד אבי חי, נשאר לאבא שלי חיים אחרי מה שעשיתם לו, שלקחתם אותי, ומה שעשיתם איתי? למה שמה לא צעקתם מה יהיה עם אבא? אופה, סתירה מיני יובי. אין דבר יותר מעצבן ומזעזע מזה שסותרים אותך בפרצוף שלך. מראים לך שהמעשים שלך סותרים האחד את השני. זה הדבר הכי נורא שיכול להיות. העוד אבי חי? לא צריך יותר מזה שום דבר. אחים שלו לא יכולים לענות. אמר רבך כהן ברדלה. אוי לנו מיום הדין, אומר המדרש, אוי לנו מיום התוכחה. אומר יוסף שקטנם של שבטים היה. הוא היה הילד הקטן ביותר, לפני בנימין הוא הכי קטן. לא יכלו אחיו לעמוד בתוכחתו. אנו, שיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מעשיו על אחת כמה וכמה. ואני תמיד אמרתי, נראה לכם שיש לקדוש ברוך הוא זמן בשבילך? תגיד לי, למה לא נעדת תפילין? תגיד לי, למה לא שמעת שבת? תגיד לי, למה לא שמעת חגים? תגיד לי, למה לא שמעת תרת משפחה? תגיד לי, מה יש לי זמן? תעסק איתך. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא יגיד? בדיוק כמו יוסף. אני השם! וואלה, דתיים צדקו איזה פדיחה. אם אני השם, אז איפה התפילין? ואם אני השם, אז איפה השבת? והכל ברור. אני לא צריך לשאול כלום. אם אני השם, אז היית צריך לעשות הכל. כל מה שכתוב בתורה, תורת משה אמת ותורתו אמת ואלוקים אמת. איפה אתה היית? נגמר האוויר. איזה פדיחות. אנשים שלהם תירוצים. לא, סבתא שלי, סבא שלי, דוד שלי, חברים שלי, לא, לא מסתדר. תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? מה? אנשים עונים לי תשובה, הוא מתנצל בפניי למה הוא לא מניח תפילין. תגיד לי, אני אלוקים? טוב, קח פטור. אל תניה. תגיד לי, מה אני בורא עולם? תגיד, נפלת על השכל שלך? מה אתה מתנצל אצלי? הבעיה שלך איתו, לא איתי. אף אחד בעולם לא יכול להוריד לך מצווה אחת. אין רב בעולם יכול להגיד לך, שמע, אתה... אין בעיה, אתה עשה מה שאתה רוצה. אין דבר כזה בעולם. יש לך חשבון עם הבורא יתברך. ושם רבותיי, לעמוד בפדיחה, זה לא סתם. זה פדיחה של החיים הכי גדולה שיכולה להיות, כי זה עולם האמת. ושם אתה נמצא מול... אם מדברים, מישהו מדבר איתך ליד אנשים, אתה אומר לו, אבל למה ליד אנשים? למה ליד אנשים? כמה היו שם? ארבע. שם אין ארבע, ולא ארבעים, ולא 400, ולא 4 מיליון. מיליארדים, רבותיי, מבריאת העולם, כולם מסתכלים לך ככה. רשע. תתבייש לך, חצוף. איך רעזת למרות פיו של מי שאמר בעיה עולם? אתה אין לך אפילו, אין לי פלא להשיב, ולא מצליח, אתה מעדיף למות מיליון מיטות ולא לעמוד בזה. ואני רוצה לומר לכם, רבותיי, שאין דבר יותר גרוע מהבושה. בושה זה יותר משריפה. פה אתם יותר מכירים, אתם גרים סמוך לסביון. זוכרים את אברהם גינדי בונה דירות שאנשים אוהבים? זוכרים, נכון? היה לו, איזה פרסומת היה לו ברדיו. אברהם גינדי בונה דירות שאנשים אוהבים. הייתי קם עם זה בבוקר לבית ספר. מה הפרסומת הזאת? אברהם גינדי, איזה וילה הייתה לו פה. אתם יודעים מה הוא עשה? התקשורת עשתה עליו עליהם וביזתה אותו והוא התבייש. מה הוא עשה? הוא שפך על עצמו נפט ושרף את עצמו חי. למה? כי ביזו אותו. אדם מעדיף להישרף חי ולא להתבזות. אז תראו לעצמכם, רבותי, זה ליד בני אדם, כמה מפגרים. אתה יכול להגיד, תדבר עד מחר. ליד הבורא? ליד משה רבנו? אהרון הכהן? כל הצדיקים? אתה רק רואה אותם תמיד. אתה רק רואה אותם תמיד. איך נעמוד? מה נעשה? רבותיי, היה הרב, מי זה היה? כמדומני זה היה, אני לא זוכר מי זה היה, שתמול ראיתי את השם שלו, אחד הגדולים, גדולי האדמו"רים, כמדומני הרב פשיסחה, הוא היה הולך לאסוף כסף עם המרכבה שלו, הוא היה צדיק יסוד עולם, לומד תורה בלי הפסקה, אבל כל מצווה שהייתה הוא לא היה מוותר, הוא הלך עם העגלה ועם הסוסים ואוסף כסף, לבדות שבויים, אלמנות, יתומים, הוא לא ינח. אז יום אחד הוא נעדר מהבית 4 שבועות.
לאסוף כסף לפדיון שבויים ולכמה יתומים. והלך ושבר את העצמות שלו שהשיג את הכסף וחזר הביתה. כשהוא חזר הביתה, הבן שלו רץ אליו. אבא, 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 התגעגעתי, אבא, אבא, אבא. אבא, הבאת לי משהו? מה הבאת לי? אתם יודעים, ילד רגיל, אבא בא ממרחק, אז אומרים לו משהו. הוא התעלף. הוא התעלף. אשתו, מהירים אותו, שופכים עליו, מה? אז הוא אומר אותו, מה קרה? מה, התעלפת בגלל שהתבאשת שלא הבאת כלום לילד? אז למה התעלפת? אמר לה, אשתי, מה אני אעשה בעולם הבא? איך הגעת לעולם הבא? לא הבנתי, דוח שנייה הוא עלה לעולם הבא, איך הגעת לשם? מאיזה מדרגות עלית? מדרגות נעות? נעלית? איפה עלית? אמר לה, תראי, אני אבוא לשמיים, הבן שלי שאל אותי מה הבאת, אני אבוא לשמיים, השם שאל אותי מה הבאת, מה אני אגיד לו? הוא בוכה, אתם מבינים? הוא בוכה, מה הוא יגיד לשם? אתה שומע אנשים יום ברחוב? קרה לך את זה. אתה יודע מי אני? סבא שלי היה גבאי של הבית כנסת פה. יפה, חזק וברוך. סתם הסבא שלך הוציא אותך מגיינו. תגיד לי, באיזה שטויות אתה חי? דוד שלי זה הרב ההוא. ומי אתה? מדרוב מדאורייתא ומדי רבנן. מה זה עוזר שדוד שלך? דוד שלי עשיר גדול, ואתה? אני עם חורים בגרביים. יופי, תחזור לספסל, חמוד שלי. מה אתה מבלבל את המוח עם סבא שלך ועם סבתא שלך? זה לא מעניין יותר. מי אתה? הגמרא אומרת מסכת סנהדרין על הפסוק, ראו אתה, כי אני הוא, ואין אלוהים ממדי. אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. חוזר על הפסוק, ראו אתה, כי אני הוא. ואין אלוהים ממדי, אני אמית ואחיה, מחצתי ואני ארפא, ואין מידי מציל. אומרת הגמרא, מה זה ואין מידי מציל? אמר הקדוש ברוך הוא, אין מידי מציל, אין אברהם, שהיה צדיק גדול, מציל מידי את הבן שלו ישמעאל, לא יעזור לו. אגיד, שמע, זה הבן שלי. אין פה בנה בשמיים, אין קשרים. שמע, זה הבן שלי. בן שלך, נשבור לו את העצמות, נביא לך אותו בחתיכות, תטפל בו. אין יצחק מציל מידי את עשיו. אין סיפורים. מי אתה? מי אתה? זהו זה. לא מעניין על אחרים. מי אתה? סיפרתי לכם פעם, ואני אספר את זה בשנית, ובזה נסיים. היה פעם איזה אדמור אחד גדול. היה יושב לומד. היה צדיק יסוד עולם. כל הזמן עסוק בלימוד תורה. מה יש להם לעשות? צדיקים. עוסקים בתורה. והנה, דפיקות בדלת. פותחים, כן, מה אתה רוצה? אני יכול להיכנס לרב? רואים איזה אחד... בלי כיפה, בלי כלום. מה אתה רוצה לומר? רוצה לדבר. אמרו לרב שזה אחד. לא שומר תורה, לא מצוות, בלי כיפה, בלי כלום. תכניס אותו. שלום כבוד הרב שם. שב בני. כן. הרב יודע מי אני? מה, לא יהודי? מה, לא כן, יהודי, אבל הרב יודע מי אני? רוצה לעשות אבו עלי על הרב. מי? אני הנכד של הרב הזה והזה. מה אתה אומר? וואו, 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 אשריך. אבל שנייה, יש לי סיפור, ספר לך, אתה חייב לשמוע. הרב מבסוט, הרב ניפח אותו, אשריך. מבסוט. הרב, ספר לו סיפור. אמר לו, הרב, היה איזה איש אחד. אתה יודע, אתם יודעים, יש היום טרנד. מי שאין לו כלב, הגמרא אומרת, מי שלא נשוי, זה חצי גוף. היום מי שאין לו כלב, זה רבע גוף. מה, אין לך כלב? אתה לא נאור בכלל. אני לא נאור, אני לא נאור בלילה. אין מי שיעיר אותי. שאנשים מחזיקים כלב שקוראים לו פק בלילה. אני ראיתי פעם איך הוא נוחר, אני אמרתי לו, בוא נעים, הוא היה לידי בלילה, הייתי לו ביטה, שנחר בירח. אתם יודעים איך הוא נוחר? לא, לא בדיחה, מטורף! אם הבן אדם נוחר לידי ככה, אני לא יודע מה אני עושה לו. אתה מפגר את זה, אני מילה, והוא שיל לידו בחדר, וכל הילה... לך מפה, לך הביתה. שתגדל ביערות, אכפת לי, אני צריך להביא אותך הביתה שלי, תגיד לי מה אתה רוצה ממני? אנשים שלהם כלבים בבית, כל הבית צערות, רוק, אך, סגל, נפש, מה אתה, מה זה פה, ספארי, תגיד לי, מה אתה רוצה ממני? שוגעי, כל היום, הוא רשקל, אני רואה אותם עם ארבע כלבים, ארבע, שתיים ממינו ושתיים משמאלו. אתה הולך לפארק עם הכלבים, רואה אנשים, אתה אומר, בואי נעשה, הזיה או שזה מציאות? שהם לא נורמליים, כל הראש שלהם בכלב. בוא מומי, בוא לפה. בוא. לא, לא מרשה. לא מרשה. באמת, אתה הבין אותה. תעברי צרפתית אולי. בא מישהו עליו במדרגות, שומע איזה מישהי צועקת. תתבייש לך!
איך אתה מתנהג? את החיים שלי נתתי לך. מתי תהיה בן אדם? סבור למה הוא יצוקת על כלב, מתי תהיה בן אדם? לעתיד לבוא, אני יודע. יהיה בן אדם, זה כלב יאבלה. כפוי טובה שכמוך. הוא מסתכל עליה ככה. תפגרת. מה לעזור? מה מפגרת? לא נורמלית האישה הזאת. אנשים לא נורמלית. לא נורמלית. גדלים כלבים, אני גדל כלבים, גדל ילדים. הילד זה הרבה הוצאות. וכלב? דוגלי, מוגלי, קונים לו בגדים לחג, בגדים לשבת, בגדים לחורף, בגדים לקיץ, בגדי יציאה. למה נפל לכם על השכל שלכם? פעם אישה אחת באה לחנות, אומרת לו, תשמע, אני חייב את בגדים לכלב שלי. תראה, זה ככה, אולי זה, אולי זה, אני לא יודעת, כן. מה לגברת, מה העניין? אני לא מבין. תביא יותר כלב לפה, נמדוד לו. מה פתאום, זה הפתעה. מוקי צריך להיות מופתע, אתם מבינים? מוקי עומד ככה. אני מת, מת. מת, הפתעה משוגעת. אתם התפלתם על זה. הפתעה, חזק וברור. סיפורים הזויים, יש על כלבים, אתם יכולים להתעלף, דברים שאתה מסתכל, אתה אומר, ריבונו של עולם, מה הולך כאן? שאנשים עומדים ממש, יש להם שיחות נפש עם הכלב. תשמע, זה לא יכול להיות משהו. אני אומר, זה לא יכול להיות. יש היום פסיכולוגים לכלבים, אתם יודעים את זה? הכלב קיבל חרדת נטישה. הבעלים שלו נסע וקיבל חרדת נטישה. לוקחים אותו לפסיכולוג. אמר לו, מוקי, נשמה. אז היה, זה לא אמיתי. אתם יודעים כמה כסף הוא לוקח? אני מוכן עם פסיכולוג של כלבים, תביא לי, 500 שקל שיחה. תאמין לי, אני אחזיר, אתה תראה כלב יחזור לך עם פירות וזקן. יהיה לך כלב חרדי, יהיה לך. תאמין, מה אתם השתגעתם, אנשים? והם קוראים לעצמם נאורים. מעבולים, נאורים. מה אתה נאור? מה אתה נאור? הייתי הולך בבוקר בזמנו, היום אני מהישיבה, אני לא יכול, הייתי כזה... היום אני יושן בנץ, אז הייתי קם, הולך להתפלל לנץ, הייתי הולך כל בוקר, אז הייתי הולך. אני הולך לנץ ככה עם התפילין עליי וזה, ואני רואה איזה אחד רץ עם שתי כלבים, הוציא אותם לאשר יצר. אני אומר לעצמי, ריבונו של העולם, אני רץ והם רצים. אני רץ לבית השם, נתפלל, תראה את זה. גם כמה אמיתי, אני לא ברירה, אם לא הוא יעשה לו בחדר, אז הוא חייב לרוץ איתו. נו, נו, מוקי, יאללה, תשתחרר כבר. אני רוצה לחזור למיטה. והוא הולך איתו עכשיו. איך איתו אח שלי, תהיה איתו, נראה לאן תגיע. מסכנים. אז בקיצור היה בן אדם אחד על כלב אחד, ושנים הוא מגדל אותו מאז שהוא היה כזה קטן, ויש לו עכשיו כלב, אתם יודעים, אני יודע מה, איזה רואה גרמני, רואה בלגי, רואה אינדיאני, לא משנה איזה רואה. והכלב הזה גדל, גדל, וכשכלב מזדקן זה נהיה מזעזע. שערות שלו נושרי, יש לו פשיניים, ביטוח לאומי. לא נראה טוב, יוצא לו ריר מהפה, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם. זעזע, אשתו אומרת לו, תקשיב טוב. מחר, הכלב הזה לא פה. זה או אני, או הוא. עכשיו תחליט. אם הוא נשאר פה, אני הולכת. הוא יודע שאשתו לא מדברת סתם. אשתו זה, ברוך אומר ועושה. מה אני אעשה? מה אני אעשה? בואי נה, לא נעים, שנים. שנים היה איתי, מה אני עכשיו אזרוק אותו? מה אני אעשה? מה אני אעשה? אז הוא החליט על הרעיון מאוד רציני, מאוד נועז. הוא החליט לתפור לכלב שלו איזו חליפה מיוחדת. הוא תפר לו חליפה שהראש זה אריה, וההמשך של הצוואר זה טיגריס, וההמשך של הידיים זה דוב. בקיצור, ספארי שלם על בעל חיים אחד. הלביש את זה לכלב ושם אותו ביער. אמר, ככה, אף אחד לא התעסק איתו, בטח יפחדו ממנו. קיצור, האריה היה ביער, וישב לפגישה עם כל הגוורדיה העליונה. הם יושבים לדון בענייני הזה, פתאום השועל מגיע, אדוני המלך, אדוני המלך! אל תפריע לנו, אנחנו מוצא שיבת חופה. אדוני המלך, זה דחוף! SOS! אמרתי לך, תמתין. לא! מה קרה? משוגע, מה אתה משתולל? אדוני המלך, אתה לא מבין מה הגיע, איזה צרה. איזה צרה, מה קרה? צרה צרורה. אמרנו, מה קרה? אומר לו, הגיע ליער, אריה דוב נמר ברדלס גורילה, אל תשאר! מה? מה? מה אתה אומר? אומר לו, הגיע פה משהו, אתה לא ראית כזה חייזר בחיים שלך. ראש של אריה, צוואר של טיגריס, ידיים של... אדוני, אדוני, אני מפחד, אני אזכר בו, אני... אומר לו, מה אתה סומך על החוק? חכה שנייה. בוא נראה מה אתה מדבר, וואלה, אם אתה עוזה, אני מרסק אותך. אומר לו, אני אומר, אתה צריך לראות אותו. הוא מתקרב. בואי נראה, השואל צודק. אימא למה זה היצור הזה, ענק!
גדול, אריה, נמר, בואי נצ... אז הוא צועק לו מרחוק, שמור עדיין על מרחק, אולי הוא יקרא אותו. תגיד לי, מי אתה? אמר לו, אבא שלי היה אריה. חזק וברוך לאבא שלך, ומי אתה? דוד שלי היה טיגריס. חזק וברוך לדוד שלך, הטיגריס, ומי אתה? סבתא שלי הייתה גורילה. איזה משפחה יש לכם, רחמנא ליצלן? זה כלאיים מדאורייתא ומדאורייתא. ומי אתה? לא תשמע, הבן דוד שלי זה... מי אתה עם מה חייס מהו? הוא אומר לו, כלב. כלב בא אליו, אמר לו, פעבוק, ים חרפה שאתה. אמר לו, תקשיב טוב, בעולם הבא אתה תבוא לקדוש ברוך הוא ותגיד לו, סבא שלי היה הרב זה וזה, ומי אתה? לא, דוד שלי היה גבאי, ומי אתה? כלב. פרק לך את הגולגולת, נביא לך דוגלי, נביא לך. תגיד לי, מי אתה? אל תספר לי מי הסבא שלך, זה לא מעניין אף אחד. עד רבה, אם המשפחה שלך היו גדולים, זה טובה ממך להיות יותר גדול. לאן אתה הולך? כל אחד מאיתנו, רבותיי, אחים, יקרים, תקשיבו לי טוב. אנחנו נמצאים בתוך עולם, שעולם מלשון העלם, כמו שאומר המהר"ן מפראג, הכל פה חושך. תראו מה שקורה בעולם, טורף. אחר כך שמעתי את זה בבוקר, אני לא שומע כלום. אמרו לי, הרב שמעתי, אמרו, 50 מעלות מינוס בארצות הברית. מה זה, אנטארקטיקה? רבותיי, זה לא אמיתי, זה לא אמיתי! 50 מעלות! אנחנו פה נהיה 5 מעלות, נהיה לך שפתיים סגולות, אני לא יכול לצאת, כבוד הרב! לא יכול לצאת לשיעור! אתם יודעים מה זה 50 מעלות? רבותיי, כל מעלה, אנשים חושבים מעלה או שתיים, זה הבדל עצום! אתם יודעים מה זה 50 מעלות מתחת לאפס, רבותיי, אתה מוציא את האצבע, עושים לך ככה אף האצבע. במילים האלה, עושים לך ככה אף לך האוזן. אין דברים כאלה. מישהו יראה לי פעם סרטון, ממטרה, בקור של 25 מינוס, לא 50. ממטרה עושה צ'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 
רציפים, ככה. ברחובות גבעים עצומים, אנשים מתים. רבותיי, העולם לא כמו שהיה פעם. תצאו מהדמיונות שלכם, הקורונה הראתנו שהעולם לא כמו פעם. המצבים שאנחנו רואים היום, העולם כמו פעם. אנחנו נמצאים בשלבים אחרונים לקראת גאולה. להגיד לכם מתי יבוא משיח, לא אני ולא עוד אלף כמוני. להגיד לכם שאנחנו בשלבים האחרונים, זה ודאי. צפה לו, חכה לו. אחים ואחיות יקרים, שכל אחד מאיתנו יקבל פרופורציות נכונות ויבין, העולם הזה חולף. יום אחד צריך לעמוד בדין לפני הבורא יתברך. בין אם עוד יבוא משיח בזמננו, בין לא, זה לא הנפקמינה. זה שיבוא משיח צריך לחזק אותנו. אבל צריכים לדעת שהחיזוק הגדול הזה צריך לבוא לנו מזה, שיום אחד צריך לעזוב את העולם הזה ולעבוד לפני הקדוש ברוך הוא. לעשות את זה בשמחה, לא ב... אימאלה, עזבת אימאלה, לא אימאלה ולא אבאלה. בוא נתחיל לעשות, בוא נייצר. בוא נייצר עולם הבא. בואו נייצר מצוות. רבותיי, אתם יכולים, כולנו יכולים, כולם חזקים, כולם אהובים, כולם, אין פה אחד, ואני לא מכיר אחד שלא מסוגל להיות צדיק יסוד עולם, אין דבר כזה. תעשה את מה שאתה מסוגל, ולפעמים מעשה קטן שלך, שנראה לך קטן, הוא יותר גדול מהרבה מעשים של אנשים גדולים, כי הניסיון שלך הוא הרבה יותר קשה. אז אל תבלבל לעצמך את המוח. רבותיי, אנחנו יכולים, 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 צריך רק לרצות ולהאמין ולדעת. שיום אחד צריך להיפגש מול האמת הזאת. אל תשקר את עצמך. אל תעלים את המידע הזה מהמוח שלך. זה אחד הבעיות שלנו, יצר הרע. לא, עזוב, אל תחשוב על זה, אל תחשוב על זה. זה ידפוק אותך. זה ידפוק אותך. איי, אתה לא רוצה להיפגש עם האמת מול הפרצוף ולראות כמה טעית. אף אחד מאיתנו לא רוצה. בורא עולם יעזרנו על דבר כבוד שמו. יזכה באמת, רבותיי, להגיע ברגע האמת, לאחר 120 שנה, חיים טובים ומתוקנים, לעמוד בעזרת השם בדין ולצאת זכאים בדין. לצאת מלאים תורה ויראת שמיים, לנצל את העולם הזה באמת עד תומו. וכאן אני עומד כאן, רבותיי, ורוצה לומר תודה רבה גדולה לכל מי שהגיע למסיבה, וזכה לבוא ולהיות חלק מקידוש השם גדול. אשריכם ואשרי חלקכם, אשרי מי שהגיע ואחרי שמשרי מי שהביא את האחרים. ותדעו לכם רבותיי, זה היה כל מי שהיה שם אומר לי, הרב, לא ראיתי דברים כאלה בחיים שלי. בן פורת יוסף להגיע לממדים של כמות של השנה, זה היה לפחות עוד איזה 600-700 איש משנה שעברה, לא היה מקום לזוז, זה היה מטורף. מי שיראה את התמונות יבין על מה אני מדבר.
והיה קידוש השם גדול כל כך, והיה אווירה נפלאה כל כך הייתה, השתבח שם עולד. לכן קודם כל אני עומד ומודה למי שאמר והיה עולם, ואומר לו תודה על הזכות שנתן לנו ככה באמת לזכות את הרבים, ובקש ממנו שימשיך לתת לנו הלאה את הכוחות הללו, ולהגיד לקדוש ברוך הוא ולבקש ממנו שייתן לכם לכולכם חיים טובים ומאושרים, תזכו לכל מי לדמיתה ואמן כן ירצו.